הדוברת הבאה שלנו היא חסידת גור לשעבר שיצאה בשאלה, התגרשה והצליחה כנגד כל הסיכויים לקבל משמורת על ילדיה. היא אימא לוויה למפקדת ובת זוג של מגד שנפצע בפעילות קרקעית ונמצא כרגע בשיקום בתל השומר. היא בלוגרית ומרצה על החיים בעולם החרדי. סיפורה הונצח בסרט התיעודי הסוררת. קבלו את שרה איינפלד! כשהייתי אישה חרדית, או יותר נכון ילדה קטנה ונשואה, חזר יום אחד בעלי תלמיד הישיבה מן הבקום, אוקיי? הוא סיפר לי איך הוא וחברים שלו עשו הצגה, עשו את עצמם משוגעים כדי לקבל פטור. הם פזלו, הם מלמלו וקיבלו פטור במקום. הבעיה שזה לא משהו מיוחד. אלפי חרדים, צעירים ובריאים, מגיעים לבקום, משחקים את המשחק ומקבלים את הפטור המיוחל, וקיימת הסכמה שבשתיקה במקום הזה שמולו אנחנו עומדים, ובשקט בשקט כולם יודעים. כולם שם יודעים שהם לא באמת משוגעים, אבל בהינף יד הם חותמים מי לחיים ומי למוות ומי לפוסט טראומה ומי לקורבן. אז הם אולי שותקים שם, אבל אנחנו לא שותקות יותר. לימוד תורה זה לא תירוץ, הוא אינו נחלתם של חרדים בלבד. דתיים לאומיים לומדים תורה ומשרתים. גם הפרופסורים, המדענים והסטודנטים הכי מבריקים גם משרתים. אז אנחנו מבינים שיש פה אוכלוסייה שלמה שלא משרתת מסיבה אחת. הם לא רוצים למות. וקל מאוד להבין את זה. תקציב עצום בתוך מדינת ישראל הוא תקציב שמיועד לנוער נושר. במילים מכובסות, בני ישיבה, אלפי בני ישיבה שעזבו את הישיבות ונשרו, שכבר חשופים למדיה ומתלבשים אחרת, כולם כולם מוחזקים בכוח למרות שהם יכלו להתגייס. ובשעה שטובי בנינו נמצאים בכניסות קרקעיות ומסכנים את נפשם, לפני חודש הם יצאו לנופש בחול על חשבון משלם המיסים. לנופש! מי שיעבור, מי שעובר בשכונות החרדיות במשך היום, תטיילו בבני ברק, אתם תדהמו לגלות, במיוחד בימים אלה, מאות צעירים בריאים בגופם, שבניגוד להרבה חיילים שלנו, יש להם שתי ידיים ושתי רגליים, מטיילים בדרך לשנת צהריים אחרי עוד יום בישיבה, ויש מאות אלפים כאלה, ואנחנו בינתיים מפסידים את עצמנו, מפסידים מקומות פרנסה, ואת המשפחה שלנו, ואת הילדים שלנו. וכבר נאמר בתורה, לא תעמוד על דם רעך, עזוב תעזוב עמו. אנחנו נשלחים אל בתינו בעוד אוכלוסייה שלמה נוגסת בתקציבי ביטחון. איפה היינו אנחנו האימהות כל החיים? למה אנחנו שתקנו? איך אתם ואנחנו ישנו במו ידינו את הילדים שלנו, הפרחים היפים, הטהורים והטובים שלנו, אל המקום המקולל הזה שבו אנחנו ניצבות היום, אל הבקום? שאנחנו בשר התותחים של ממשלה שמנה ושותפיה הטבעיים, שזה המשתמטים. המחאה הזאת חייבת לגעת בכל אב ואם ובכל בית בישראל. ההורה הבא שמסיע את הילד שלו אל המקום הזה כדי שייתן את מיטב שנותיו לארץ זבת מרור בלי דבש, הידיים שלו צריכות לרעוד על ההגה. אז מדינה אתם התבלבלתם.
אין עוד הורה נורמלי שיעלה בדעתו להפלות במודע ובלב אטום את הילד שלו, עצמו ובשרו, מבני גילו. ולכם החרדים אני קוראת, אחרי שנים של ניצול, פגיעה באמון, לצד השתלטות על תיקי ממשלה ורשויות מקומיות, תעצרו רגע בבקשה. אני יודעת שאתם לא חשופים למדיה. אולי העיניים של תומר הרבה זכר צדיק לברכה לא רודפות אתכם בחלומות, אבל ילדות נאנסו, משפחות נשחטו בעוד חלות השבת מונחות על השולחן. יש גברים, אלפי גברים. אנחנו קוראות לכם מלב של אמא אל אמא, אל תשאירו אותנו לבד. אם נמשיך ככה, אם תמשיכו ככה, יגיע יום אחד, יום פקודה, ואין שום הבטחה שאז לא יעלה המוות בחלונכם. כל האנשים מן האוכלוסיות החרדיות ברחבי העולם חשים את הלחץ, את האנטישמיות. הם רוצים לעלות ארצה. קהילות חרדיות, לאן אתם תגיעו? למקום שאתם לא רוצים להיות חלק ממנו ולשאת בנטל? אבל כאשר מתחיל להיות מסוכן בעולם, פתאום אנחנו הפתרון. לכן אני אומרת, איפה הלב שלכם? תתעוררו, שום דבר לא חשוב יותר. חברי הכנסת שלנו היום בכנסת בשעת חירום, רובם בלי תארים ובלי השכלה מנהיגותית, אוקיי? חברי הכנסת, יש לכם אפס הבנה בגודל השעה, והם נותנים לכם החרדים כתף מרוטה, כתף חלולה, שסופה רע ומר. אם חוק הגיוס יעבור במקום שאני גדלתי ממנו, גדלתי בו, שמתיימר להיות ערס של מוסר ושל אידיאלים, המקום הזה מציג את עצמו כרגע בשפל המוסרי הגדול ביותר מאז שהיהדות הציונית הוא בכלל זוכרת את עצמה. אם חוק הגיוס יעבור ואנחנו ניתן יד לשפל הזה, אני פונה אליהם, אתם מוזמנים לסגור את הגמרא ולהחזיר לנו את כספי משלם המיסים, כי התורה שלכם בסוף לא הצילה אותנו.